בוקר טוב פרדי, מה שלומך? תראה איזה ים יש לנו, תראה איזה זריחה באה עלינו. עד אפשר בבקשה קצת פחות שקט. איזה זריחה. עכשיו פרדי צעת לנו סלע. איזה שפיץ, כי בשפיץ גר פיץ מרלוקוס, עם הפרצוף הזועף. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה היום. Don't know.
מושג. בוקר טוב, מה שלומכם? אש, 3:00. כן, מה זה? סמית... סמית מדיה. מוכיח על דבר ראשון? כי עשינו עוד... כן, מוכיח. כן, 2. 2 לוקוסים. עולים יפים? יפים, מעל 40. כשרים. אשכרה. הייתה עוד קציאת רשתות, שפצה פרמידות בסדר, לא המחיר. אבל אנחנו רואים באקו הרבה קטנות של קילו כאלה. קילו, קילו וחצי. מה קרה? יש? גדול? רשת? רשת? אופה, גם אדום.
שלום חמוד. Yeah.